אני שוב מזכיר לכם, לפני שאתם צופים בסרטון, להיכנס לערוץ. אני ראיתי, תודה רבה לכם, מ-14 קפצנו ל-17, אני יודע שזה לא כמות ענקית, אבל עדיין עשינו קפיצה קטנה, ואני רוצה ככה להמשיך, אז תלחצו על הכפתור האדום למטה, על כפתור הסאבסקרייב, וכן, תגיע גם על הפעמון, זה יעזור מאוד וייתן לי הרבה מוטיבציה לעלות סרטונים. אז תודה, ומתחילים. That little mouse, 'cause I'm an albatross. מה קורה חברים? כאן ליאור בעוד סרטון חדש ומחודש, והיום אני עושה מיינקראפט פרק 2 ואחרון כנראה, כי אני רוצה להמשיך ולעשות עוד סרטון, ואני לא אגלה לכם מה הסרטון הבא שלי כי כבר יש לי רעיון. כמו שראיתם בסרטונים הקודמים, הפסקתי עם הסקרינצ'ה, עם הפייסקאם, והיום תכננתי לגמור את המיינקראפט. אולי בעתיד אני אמשיך, יכול להיות. והיום אני, כמו שהבטחתי לכם, אני אעשה עוד פרק של סרברים. אז בואו ניכנס טים באטל. אוקיי, נסביר מה זה טים באטל. נכון, שכחתי להסביר לכם קודם איך קוראים לסרבר של הסקייוורס. קוראים לו cw.lbcg.net בלי רווח. אז טים באטל, אני אסביר לכם בסוף איזה סרבר איך קוראים לו. זה אתה עם קבוצה כחולה או אדומה, אתה נכנס לאיזשהו עולם, אם תראו שנייה, לא משנה, בקיצור, בוא נבחר עולם, ואתה כאילו עם הקבוצה שלך, יש לך הרבה דברים בתוך תיבות, הנה רואים, למשל, קיבלנו את זה ואת זה ואת זה, ואז יש לך, עם הקבוצה שלך אתה צריך להתחיל להילחם עם הקבוצה שלך, שזה ממש, זה רעיון לסרבר מטורף, אני אוהב את זה מאוד מאוד מאוד, וזהו, נראה לי אנחנו מוכנים, משהו כזה, כן. אני תמיד יוצא לקרב כשיש לי בלוקים, נשק, חצים, קשת, פיקקס ואוכל, ומגנים כמובן. ומצטערים ממש מפריע לכם, הנה אני אמניח. סבבה, סבבה. או, וואו, חרב דיימונד, מן. זה מצוין. זה מה שציפיתי. תמיד זה נותן לי. נראה לי אם זה חרב דיימונד נתן לי על התחלה, זה אומר שהגעתי על התחלת הסרבר. שזה אומר שהגעתי בזמן. סטייק זה מצוין. מצוין, מצוין. נגמור פה עם כל הדברים ונתחיל לצאת לדרך, נראה לי מספיק. יש לי את זה, יש לי את זה, יש לי את זה, יש לי את זה. אני מרגיש מצוין. עכשיו אני אכין לעצמי הרבה בלוקים. אני מיומן. נותנים לך על ההתחלה כמה דברים כדי שלא תבזבז זמן. זה פה, ומתחילים לצאת למלחמה. אני בקבוצה הכחולה אם לא שמתם לב, ואני באדומים. ואני רוצה עוד פעם להודות לכם על הסאבים שנתתם לי. הופה, יש לנו אדום אחד. בוא לפה. יא מניאק. הופה. קוסמק, מה זה? היא עשה לי פה פעלולים. הופה, הפלתי. היי. רואים כבר על ההתחלה, הפלתי אותה. אוקיי, אני צריך כך. פה יש לי, מה? שמו לי פה את המעבר. וואלה לא. אני צריך חצים, יש למישהו חצים, אני צריך הרבה, אבל הרבה חצים. אני אוהב את הסרבר הזה, כי כל הזמן עוזרים לך ובונים כל מיני דברים בשבילך. וזה אחלה, פשוט כיף. יש שם שומר, בוא נלך. רגע, מה? אני צריך חצים, בוא נלך לקחת חצים מהפירמידה הזאת. איך זה קוראים לזה? what the fuck.
אני צריך חצים. זהו. אין פה חצים. נותנים לי רק סטייקים וחצים דווקא לא. מה זה? מה זה? מה זה? אני מדבר כמו... זה מאפס. הופה, יש כאן מישהו, יש כאן מישהו. אולי אני אכוון ואני אפגע בו. אוי, זה היא. זאת האחת. אבל אני לא יכול. לא נורא. אני הולך לעזור לו, כי אני רוצה לטפל בה. שהיא תבין מה זה חרטה ברטה, אני אראה לה מה זה. בואי, המניאקית, בואי. היא מכירה אותי, היא מכירה. או-הו-הו, מן. כוס עמק. תמותי. מצטער. אני ראיתי, אני פשוט חייב. אוקיי, אני אחזור לכם אני אתקדם קצת, לא רוצה לבזבז זמן. אוקיי, אני פה הרגתי מישהו, לא הראיתי לכם. יש לי פה הרבה דברים. שזה מצוין ואני לא עומד לבזבז את כל החצים שלי, כי יש לי רק 3 כוס עמק. טוב, לא להתעצבן, בוא נשים פה קראפטי טייבל. נכין עוד. עוד. וזהו. אני שומע צלילים ואני מפוחד. הופה. אימא'לה. הוא עוקב אחריי, what the fuck, אימא'לה, הוא מאחוריי, תגידי. אימא'לה, חברים, איזה פחד. בוא נאכל לחם, כי לחם זה מאכל הארץ, מאכל העולם. טוב, אני מקווה שאני הולך בדרך הנכונה, כי אני לא רוצה לטעות וליפול. מה הקטע? אני מפחד שיפילו אותי. טוב, בוא נלך לעזור להם, מה אני אגיד לך? תנו לי לעבור. כמה דברים. בואי הנה. תמות יקה, קרוב מפה לא רוצים שתחזור. ראיתי אותו, מניאק. עצבן. בקיצור, זה כיף פה, ואני מקווה שנהנתם, סתם נראה לכם. לא, אבל רציתי, הופה, תמותי, בואי לפה. בום! ביץ', get up, הופה, עומר. יש כאן ישראלים. מה, איך נתרסים? טרול. לא, באמת, אי אפשר להיכנס. אי אפשר להיכנס לפה. אוקיי, אני רואה פה מישהו. נו, בחד. תיזהרו, נביא אוי, פאק, מלא. לא. קוסמק! אז תודה חברים שזה פייט סלאם! נתראה בסרטון הבא. אני מקווה שנהנתם, תודה רבה על הסאבים, אני עוד פעם אומר. ונעשה בקרוב עוד סרטון אולי של מיינקראפט, אני לא מבטיח. אז לא לכם אם צפיתם, תנו לי לייק, תנו לי סאב, ויאללה, ביי!